גלבוע גליל, שרון דרוקר, התארחו אצל הרצליה ואפי. כן, גלבוע גליל עם שני ניצחונות רצופים, ואפי נמצא במשבר בחודש האחרון, 4 הפסדים ב5 משחקים. דקה לסיום אבי בן שימול קבע 71-65, היה נדמה שזה ייגמר טוב להרצליה, אבל ריק ג'קסון הוא בנקר אצל דרוקר, 17 נקודות הערב, אחריו טוני אנגר עשה שתי פעולות מצוינות, וגלבוע גליל הצליחה לצמק לנקודה בלבד חצי דקה לבאזר. אחר כך הרצליה החזירה את זה שוב ליתרון 3, אבל אז הגיע הרגע הגדול של סטו דאגלס, שלושה ענקית שלו. שוויון 74, 5 שניות לסיום. שבוע שעבר הרצליה הפסידה במשחק צמוד לנס ציונה, אז לא, הערב ברוילס קלה את הראשונה שלו מהעונשין. השנייה הייתה בחוץ, אבל הפעם איבי היה במגרש כדי לקחת את הריבאונד. נסגר עניין, הרצליה מנצחת, 75-74.